אנחנו רוצים עכשיו לשוב ולהיזכר באירועים הבולטים של השבוע החולף, דבר המערכת על הנעשה השבוע בצפון. הנה. בסיכום השבוע הראשון של נובמבר, אנחנו רוצים לדבר קצת על כסף. זה נראה יפה, הגענו להסכם עם הרפתנים. נפתח קודם כל בברכות. מדינת ישראל חתמה השבוע על הסכם לקבלת המלצות לוקר שיאפשר את מימוש הרפורמה במשק החלב. זוכרים? כחודש לפני שאוהלים צמחו פה תחת כל עץ ושיח בישראל, צרכן ערני במיוחד הבחין שאפילו בשביל לשלם על הבית שעל הגבינה, אזרחי ישראל צריכים לקחת משכנתה. והנה השבוע באה לנו רפורמה כגואל לציון שמבוססת על עיקרון מרכזי פשוט, הפחתת התשלום שמקבל הרפתן בעבור כל ליטר חלב גולמי שיספק. פקידי האוצר כנראה שכחו את מה שכל פרה יודעת, התשלום לרפתן הוא רק החוליה הראשונה בשרשרת, אחריו באים העמלות של המחלבות הגדולות ורווחי הענק של רשתות השיווק, שאולי שולחות לנו קופונים הביתה, אבל מי שגוזר פה באמת קופון זה דווקא הן. אנחנו באנו לממשלה בשביל לנסות לעשות הסכם כולל, שכולל אותנו, את המחלבות ואת הכימונאים, על מנת באמת להוריד את הקוטג' בסופר. זה הם לא רצו. המחיר שנשלם בסופר סביר שלא יופחת, המחיר שיגבו מאיתנו מקומות העבודה שיסגרו יהיה יקר משניתן לשער, משפחות רבות שפעם הייתה להן רפת, אולי כבר לא יוכלו להביא חלב הביתה. ברגע שזה ייכנס לתוקף, זה יסגור את הרפתות הקטנות. הרפתות הקטנות זה הרפתות באזור הפריפריה, המושבים בפריפריה, רפתות משפחתיות. ובכל זאת, איך אפשר להאשים את פקידי האוצר, מנהלי הרשתות מגיעים לכל הקוקטיילים, מתחככים, מחייכים, עושים עבודה, ורק הרפתנים האלו כל הזמן הולכים מוקדם לישון עם התירוץ הישן הזה, צריך לקום מחר לחלוב. אין לנו שום בעיה גם להגיע לכנסת ולזרוק אלפי קרטונים ומיליונים של קרטונים ומיליונים של ביצים, שידעו על מה המושבים חיים פה. או, הנה, לא תמיד המדינה דופקת את החוליה האחרונה. לולני ארצנו פתחו השבוע בשביתה והפסיקו לשווק ביצים, תוך יומיים היינו אמורים להרגיש במחסור. אלא ששר האוצר כנראה אוהב חביתות, וכבר ביום השלישי נחתם ההסכם. דרישת הלולנים להעלאת מחירי הביצים במשק, בעקבות העלייה בהוצאות שלהם, כמו מחירי המזון לתרנגולות, דווקא מתקבלת על האוצר. הלולנים, שלא כמו הרפתנים, יקבלו 5.5 אגורות יותר לכל ביצה שיספקו. ומי ישלם, אתם שואלים? הצרכנים. מצב קטסטרופלי. חשוב רק להדגיש שמשרד החקלאות היה בעדינו. הוא דווקא רצה שהמדינה תספוג את זה, כמו את החובות של הטייקונים נגיד. הוא באמת רצה, הוא פשוט לא יכל. טוב, השרה נוקד כבר אמרה לנו בשבוע שעבר. ברור שהאוצר זה אחד המשרדים החזקים ביותר, ועל פיו אישק הדבר. את מכירה את המשפט בעל המאה או בעל הדעה? כן, אני מכירה, זה כנראה נכון. משרד החקלאות ימשיך להיות בעדינו, והאוצר, איך לומר, ימשיך להחזיק אותנו בה.